מה שלמדנו מהפרויקט המאתגר הזה, אני חושב שאי אפשר אחרת. אי אפשר שלא לבנות בצורה ירוקה ואקולוגית. זה פשוט לא נכון. אנחנו חוטאים לאינטגריטי המקצועי שלנו, אנחנו חוטאים כלפי הלקוחות שלנו, אם אנחנו לא באים, מציעים להם או מיישמים את החזון האקולוגי של המזמין. אני חושב שזה איזשהו קו שאפשר לציין עד בניין פורטר ואחרי בניין פורטר, כל פרויקט צריך להיות פרויקט ירוק. תראה נדב, הבניין הזה, לפחות מבחינתנו, אני כמעט בטוח שזה בארץ, גם נכון, אולי. פרויקט של עדה וזיכרון, פרויקט שבא היזם באוניברסיטה ואומר, תשמעו, תעשו לי בניין ליד פלטינום מההתחלה. לא כמו בניינים אחרים שעשינו, שבהם אנחנו ניסינו לדחוף את הפן הירוק, ואם הצלחנו, אז נתנו לנו עוד תוספת תקציב, עוד איזה אלמנט. כאן מההתחלה אמרו לנו, ולכן אנחנו למדנו איך מתכננים בניין כזה מההתחלה. צוות היועצים והאופי שבו אתה מתכנן את הבניין, האנרגטית שהזכרתי קודם הוא כזה שכבר מההתחלה אתה בודק את הדברים האלה ואתה חושב דרך סימולציות, דרך בדיקות אמפיריות, אבל גם דרך תקני הליד, דרך חומרים מהיום הראשון של הפרויקט, והדבר הזה מבחינתי אחד הדברים החשובים שלמדתי. אני רגיל בפרויקטים לעבוד עם יועצים בכל מיני תחומים, לא רק יועצים טכניים, באיזשהו שלב מאוחר בפרויקט, כאן מהיום הראשון היה צוות מאוד גדול של אנשים שכלל את היזם ואת המזמין ואנשים אחרים. היה מין סוג של שיתוף ציבור, כשהציבור זה בעצם הצרכנים של הבניין. וכמובן יועצים מתכננים שמקצוענים בתחום שלהם. מהיום הראשון שעשה בניין שהוא אמור להיות מכונה גם טכנית וגם חברתית שעובדת בצורה חלקה. והעבודה הזאת, שיטת העבודה הזאת, היא הייתה חדשה, הייתה לי מאוד מעניינת. אני חושב שלמדתי בה הרבה מאוד לפרויקטים אחרים, מבחינת האופן שבו אני אתכנן את הבניין או הדברים שאני אכניס לתכנון והמיקום שלהם בתהליך התכנון בכל פרויקט אחר.